בעזרת השם נמשיך את התורה שהתחלנו שבוע שעבר, תורה ל"ג. נזכיר בקצרה את הסוף, סוף הדברים שלמדנו בשבוע שעבר. שרבנו אומר, וצריך לדעת שמלוא על הארץ כבודו, שאין מקום לית אתר פנוי מיני, אין שום מקום פנוי מהקדוש ברוך הוא. ובכל מקום שאדם נמצא שמה, יש שם את הקדוש ברוך הוא, נמצא השם יתברך. וממשיך רבנו ואומר ואפילו במדור הקליפות אפילו אם אדם חלילה נפל למדור הקליפות שידע שגם שם יש את הקדוש ברוך הוא ורבנו מביא ראייה ראייה שבכל מקום נמצא השם יתברך אפילו בלשון ובשפות של הגויים אפילו בלשון, בשפות שלא שמענו ולא הכרנו מעולם גם שמה יש תורה ויש אלוקות רבנו מביא את הראייה לזה מהגמרא שהזכרנו אותה בשבוע שעבר יש בגמרא יש מחלוקת בין שתי חכמים גדולים מאוד רבי ישמעאל ורבי עקיבא מאיפה אנחנו לומדים שיש ארבע בתים בתפילין של ראש רבי ישמעאל לומד בדרך הרגילה של הדברים הוא דורש את זה מפסוקים רבי ישמעאל דורש מפסוקים שצריך להיות ארבע בתים בתפילין של ראש אומר לו רבי עקיבא אין צורך ללמוד את הלימוד הזה אני אביא לך ראייה לכאורה יותר פשוטה, יותר פשוטה ש, שצריך ארבע, תפיל, ארבע בתים בתפילין של ראש. מה הראייה, מה הראייה של רבי עקיבא? אומר רבי עקיבא תראה הייתה פעם מדינה שקראו לה כתפי. מישהו שמע פעם על מדינה כזאת? כבר בתקופת רבי עקיבא אף אחד לא הכיר את המדינה הזאת. כתוב בעל הערוך שהיה אחד ממפרשי, המפרשים הגדולים של הגמרא אומר שזו הייתה מדינה כמה אלפי שנה לפני רבי עקיבא לפחות אלף חמש מאות אלפיים שנה לפני רבי, רבי עקיבא באזור הים הכספי הייתה מדינה כזאת שקראו לה כתפי ובמדינה הזאת היה המספר שתיים היה תת ו, ו, ובמדינת אפריקה אפריקי ככה הלשון של רבי עקיבא פת זה שתיים אז עכשיו אומר רבי עקיבא דבר פשוט תת בכתפי זה שתיים פת באפריקי זה שתיים שתיים ועוד שתיים זה ארבע ותת ופת ביחד זה טוטפות רבי עקיבא אומר יש ראיה יותר פשוטה מזה שצריך ארבע בתים לתפילין של ראש אז רבינו אומר באמת זה הרי תמיהה גדולה מאוד מה שרבי עקיבא אומר מי שמע בכלל מה זה תת מה זה פת את המדינות בעצמם אנחנו לא מכירים את השפה שלהם מאיפה אנחנו מכירים את השפה של מדינה שהייתה לפני שלושת אלפים שנה אף אחד לא שמע על המדינה הזאת באזור הים הכספי הייתה מדינה שקוראים לה כתפי ושם הוא מביא ראיה שהתורה למה התורה אמרה קרא לתפילין של ראש תותפות כדי לגלות לנו שיש שם ארבע בתים מכתפי ומאפריקי זה באמת תמיהה גדולה מאוד מה שרבי עקיבא אומר משפות ומדינות ועמים שלא שמענו לא אף אחד לא מכיר אותם אז מה מה עומק הדבר רבי עקיבא רוצה להגיד לנו פה זה ככה רבנו לומד את, ה, את דברי רבי עקיבא רוצה להגיד לנו שיש תורה ויש אלוקות בכל מקום אפילו במקומות נידחים לא שמעתם אוזן מעולם על מקומות כאלה אפילו שם יש תורה ואלוקות ונלמד ומשם מהשפות ה, השפות האלה שאף אחד לא שמע ולא הכיר אותם תדע שמשם לומדים ארבע, ארבע, ארבע בתים בתפילין של ראש זה אמרנו זה, זה בפשטות מה שרבנו לומד מדברי רבי עקיבא שבגמרא אבל באמת יש עוד רובד קצת יותר עמוק להבין את דברי רבי עקיבא. רבי עקיבא אומר את העניין של תפילין של ראש לומדים משתי מדינות, משתי מקומות שאנחנו בכלל לא מכירים. מה עומק הדבר? התפילין של ראש ידוע בדברי <coughs> הזוהר הקדוש <coughs> ובכתבי רבנו הארי הקדוש שמה זה העניין של תפילין של ראש? לכל מצווה יש פעולה רוחנית שהיא פועלת. המצוות חלילה הן לא אקראיות אלא יש סדר שלם שהזוהר הקדוש ורבינו הרי מגלים מה פועלת כל מצווה ומצווה המצוות זה לא כמו שאנחנו חושבים שזה משהו שרירותי תעשה תקבל שכר לא תעשה תקבל עונש זה לא כך כל מצווה פועלת אין סוף פעולות רוחניות בעולמות הרוחניים העליונים ביותר עד העולם שלנו אחת המצוות הגדולות ביותר זה תפילין של ראש יותר גדול מתפילין של יד מה זה תפילין של ראש? רבינו הריקה מסביר שתפילין של ראש זה מוכין גדולים מאוד זה אמר כוונה מוחין שאדם בזכות ובכוח מצוות תפילין ותפילין של יד זה להמשיך אור של אמונה ללב התפילין של ראש זה להמשיך אור של חוכמה למוח שלנו לכן המצווה של תפילין זה באמת עניין גדול מאוד זה סוד החוכמה העליונה אדם, אדם בבוקר מניע תפילין הוא פועל פעולה לקבל עכשיו במשך היום לקבל הערה של חוכמה של... חוכמה של תורה ודעת של אמונה אז כל היכולת שלנו למעשה ללמוד תורה להבין ולהשיג בענייני אמונה ותורה זה מתחיל מה... לכן אנחנו נלכים מיד בבוקר כדי להכין את כל היום הכנה לקבל את האור של החוכמה זה הסגולה זה הכוח הרוחני של תפילין לכן תפילין של ראש מרמזים על חוכמה גדולה מאוד רבי עקיבא מרמז לנו פה עוד, עוד רובד להבין את דברי רבי עקיבא הוא אומר כתפי <coughs> ואפריקי זה שתי מדינות נידחות מאוד, רחוקות מאוד, ובאמת יש שם גם יצר רע מאוד גדול במקומות האלה. בפרט, כתפי אנחנו כבר לא יודעים, אנחנו לא, לא שמענו, לא הכרנו. אבל סתם כך לדעת איפה הייתה אף כתפי, כי אף על פי שהמדינה לא קיימת, המקום עדיין ממשיך את ה... הוא המקום גורם. לכל מקום יש פעולה רוחנית. כמו שאמרנו במצוות, ככה גם כל מקום. היום, הק... הים הכספי זה הגבול בין שתי המדינות אולי הכי קשות בבריאה לתקן אותם זה בין פרס לרוסיה הים הכספי אז כתפי הייתה איפשהו בין פרס לרוסיה זאת אומרת שם המקום של טומאה מאוד גדולה כי קליפת עמלק זה היום בין רוסיה ופרס איראן ורוסיה מתחלקים בשפע של קליפת עמלק זה שתי הקליפות עמלק הכי קשות היום שיש איראן ורוסיה שם היה כתפי ושם בשפה של המקום הזה, זה מה, מה מרמז? שתיים זה תת, זה כנגד התת של תותפות, שזה הט-ט של תותפות. הט-ט של תותפות זה שני הבתים הראשונים של, של התפילין, ושתי הבתים הראשונים של התפילין זה יותר גבוה משתי הבתים השניים של, של התפילין, כי הם מרמזים על האותיות י"ק, שזה נקרא סוד, סוד החוכמה העליונה, אז הרבי עקיבא אומר, איפה, מאיפה אנחנו לומדים על ה-y-k, על השתי בתים הראשונות של התפילין, שזה סוד החוכמה העליונה, בכתפי. מה, מה עומק הדבר? מה רוצה להגיד לנו רבי, רבי עקיבא? מה הוא מלמד אותנו? שכאשר כל דבר של קדושה, חייב להיות עליו הסתרה של כוח של טומאה. זה כלל. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל הבחירה, בשביל העבודה בין הטוב ובין הרע. אי אפשר לגלות שום דבר טוב, אלא אם כן קודם כל עוברים דרך הקליפה שורה על הדבר. כל ניצוץ קדושה, כל חוכמה, כל אמונה, כל דעת שאדם מגלה ומתקרב, ויכול להתקרב לקדוש ברוך הוא, חייב לעבור קודם לכן את האטומה ואת הקליפה ששורה עליו לפני שאדם מגיע אל הקדושה. לכן כתפי, שזה מקום שהיה בו הרבה טומאה, דווקא שם שורה קדושה מאוד מאוד גבוהה שהיא כנגד שני הבתים הראשונים של התפילין שזה הסוד יודקיי והיודקיי זה שתי התטים הראשונה במילים טוטפות ואילו באפריקי שזה טומאה בפני עצמה זה כנגד שתי הבתים האחרונים של התפילין שזה כנגד שתי הבתים האחרונים כי הארבעה בתים זה יודקיי וווקיי אז שתי הבתים האחרונים זה ו' וה' ו' וה' של שם הוויה מה זה הו' וה' היו' זה החוכמה העליונה הו"ק זה להאיר את החוכמה העליונה למטה למטה, מה הכוונה למטה? אלינו, לנשמות ישראל. מכיוון שהחוכמה העליונה אנחנו לא יכולים להשיג אותה. לכן הצדיקים ממשיכים מי"ק לו"ק. זאת אומרת, מורידים ומאירים לנו את התורה, את החוכמה ואת התורה. החוכמה והתורה שצריכה להגיע לכל נשמות ישראל, היא נרמזת באותיות ו"ק של שם הוויה. איפה זה נמצא? זה נרמז במילת עוטפות בפת. בשתי האותיות האחרונות של המילה תותפות איפה זה נמצא? בקליפה של אפריקה. צריך לנסוע לאפריקה, לעבור את כל הקליפה של אפריקה ואז אפשר להגיע ל וב אולי בגלל זה עכשיו הצדיק צריך להיות שם באפריקה כדי לגלות ו"ב-קי כדי להעיר לנו. זה, אולי זה הסוד. גם שתי הבתים האחרונים שזה ו"ב-קי שזה להמשיך את התורה למטה באותיות זה נרמז בפת כי המילה תפילית של רוס זה תותפות טט פט פת, אז פת זה שתיים באפריקה, מי שייסע לאפריקה שידע מילה אחת באפריקנית הוא כבר יודע, פת זה שתיים, אם יגידו לו פת שידע שהכוונה זה שתיים, אבל יש בזה עוד עניין עמוק מאוד, כי פת כתוב הגמרא אומרת שפת של שחרית מסוגלת להציל, להציל את האדם מהרבה הרבה מאוד מחלות, יש איזו סגולה בפת של שחרית, מדוע, מה, מה מצילה פת של שחרית? פת של שחרית זה להמשיך קדושה, אדם אוכל בבוקר, פת, מברך ברכת המזון, אז הוא ממשיך איזשהו תיקון, תיקון חיובי, תיקון רוחני לעצמו וגם לעולם, אבל פת בגימטריה זה 480, 480 זה, ה זה הקליפה, זה נקרא, יש קליפה קשה מאוד, ל"י ל"י ת"ו, אנחנו לא אומרים אפילו את השם שלה, למד מה זה ל"י ל"י ת"ו? זה כל כוח התאווה הידועה, תאוות הניאוף זה, זה הפד, הסוד של הפד בקליפה. אז פה רבי עקיבא אומר לנו פה הרבה סודות. הוא אומר לנו תדעו לכם באפריקה זה קליפת התאווה. שמה, שמה משמה יוצאת הקליפה של התאווה לכל העולם. ואומר ושם צריך להאיר כדי לבטל אותה צריך להאיר לשם את האותיות וק של שם הוויה. שמה זה אומר זה להוריד תורה כזאת שתאיר לנו במקומות האלה. אז כל זה רבנו אומר רבנו הביא את כל המעשה של רבי עקיבא כדי ללמד אותנו את היסוד הזה שבכל מקום יש יש את הקדוש ברוך הוא, יש אלוקות, יש תורה, יש הערה של, של קדושה ואמונה בכל מקום. למעשה רבנו לא בא ללמד אותנו עכשיו איזשהו רעיון רוחני מופשט. רבנו רצה ללמד אותנו דבר הלכה למעשה, שאם זה דברים שעוברים על, עלינו או שאנחנו נפגשים, אנחנו רואים דברים שעוברים על אחרים ואנחנו נפגשים עם הדברים האלה אז צריך לדעת שכל מקום שאדם נמצא ואפילו אם חלילה אדם נפל לאיסורים גדולים להסתרות פנים מאוד גדולות או אם חס ושלום הוא נפל לקליפות גדולות הכוונה לתאוות למידות רעות עכשיו הוא נמצא בתוך השיגעונות הכי גדולים של העולם רבינו אומר לנו לא, הוא לא בא להגיד לנו איזה רעיון תדע לך הקדוש ברוך הוא נמצא שם רבינו בא להגיד לנו דבר הלכה למעשה דבר מאוד עמור הוא אומר מה הכוונה שיש שם תורה וקדושה והאלוקות נמצאת במקום שבו האדם נמצא. רבנו בא להגיד לנו, מה שיהודי הגיע לאיזשהו מקום ברוחניות, בכדור הארץ, לא משנה, הגיע לאיזשהו מקום, תדע לך, יש לזה השגחה פרטית ויש דבר מכוון מלמעלה, למה בן אדם הגיע לשם? ואז מתעוררת השאלה, לכל מקום, זה, זה, זה כלל גדול, כל איפה שיהודי היה, יש בזה השגחה מכוונת? אומר רבנו, התשובה היא כן. מה זאת אומרת? יבוא מישהו ויקשה כי מישהו הקשה עליי אז אני רק מספר את הקושייה שהקשה עליי. הוא אומר לי תשמע יש לי ידיד שעשן יוצא באיזה מסיבה בקולומביה. למה הוא נסע לקולומביה? שאלתי אותו מה, מה הוא רצה בקולומביה? הוא אומר ששם יש את הסמים הכי טובים אז הוא נסע לקולומביה שם זה הסחורה הכי טובה בעולם הוא רצה מסיבה עם הסחורה הכי טובה בעולם. אז הוא הקשה עליי קושייה. אמר לי מה שרבנו אומר פה שכל דבר זה בהשגחה פרטית והקדוש ברוך הוא מכוון כל נשמה יהודית בדיוק לאן להגיע זה הולך גם על המסיבה בקולומביה גם על הידיד שלי Ama התשובה הבן אומר כן התשובה היא כן בכל מקום שאדם הגיע אם יהודי הגיע למקום מסוים צריך לדעת זה בהשגחה פרטית זה הכוונה שיש שם אלוקות זה לא רק להגיד לנו איזה רעיון מופשט כללי תשמע אין בכל מקום הקדוש ברוך הוא נמצא אין עוד מלבדו מלוא כל הארץ כבודו זה אנחנו יודעים זה לא זה, לא, זה לא זה מה שבא רבנו לחדש לנו בא רבינו לחדש לנו חידוש באמת מאוד עמוק מאוד פנימי אדם הגיע למקום מסוים תדע לך יש השגחה פרטית למה הוא הגיע למקום הזה ואז רבנו אומר רבנו מסביר אם כך מה הקדוש ברוך הוא רוצה מה הקדוש ברוך הוא צריך יהודי בקולומביה שמה, מה, מה, איזה תועלת יש לקדוש ברוך הוא שיהודי יהיה בקולומביה אומר רבנו נקודה מאוד עמוקה בכל כדור הארץ בכל המצבים הרוחניים הנפשיים שאנחנו עוברים יש שם ניצוצות אלוקות, כוונה, אפשרות ואור רוחני להתקרב אל הקדוש ברוך הוא במקום הזה. אלא, אומר רבנו, ה... יש בחינות בקדושה, באמונה, בתורה, בדעת, ששורה עליהם קליפה קשה מאוד. כדי להגיע אל הדבר הזה, הקדוש ברוך הוא חייב לתפוס בן אדם, להגיד לראובן, ראובן, אתה מוכן להתנדב, ללכת לקולומביה, להביא משם קצת ניצוצות קדושה? ראובן אמר כן, אני מוכן. שאלו מישהו. מי ששואלים אותו, מי ששמע שהכדוש ברוך הוא שאל אותו, אז כתוב בספרי, בספרים הקדושים כתוב כן שאלו, שואלים את הנשמה של הבן אדם. <laughs> יכול להיות לפני שהבן אדם בא לעולם, יכול להיות תוך כדי שהוא היה בעולם, שאלו אותו דרך הנשמה, תשמע אתה מוכן ללכת להביא איזה קדושה חבויה בכל מיני מקומות? אבל באמת הנשמה אומרת כן, הנשמה אומרת כן אז האדם הולך, אז שולחים אותו, איך שולחים אותו? לא, לא צריך להודיע לו עכשיו אתה הולך בשליחות. בא אליו חבר, אומר, תשמע, יש שם מסחורה טובה, יש מסיבה מעניינת, הוא מרגיש בלב שהוא רוצה, וכל הרצון הזה זה בעצם, זה בעצם הכוונה פרטית ומושגחת של הקדוש ברוך הוא, שהאדם היהודי יגיע למקום הזה. והסיבה העמוקה, למה צריך שאדם יגיע למקום הזה, רבנו אומר, במקום הזה יש קדושה שצריך להוציא אותה. אם יש מקום שאין קדושה, לא, לעולם לא יגיע יהודי לאותו לא מקום. צריך לדעת כלל גדול. אבל שם טוב אמר, אם נמצא בכדור הארץ מקום שאין שם קדושה, אין שם ניצוצות לברר, הקדוש ברוך הוא ישלח לשם אסכימוסים, אולי תאילנדים, אבל יהודי לא יגיע למקום הזה. כל מקום שיהודי הגיע, בהכרח יש שם איזה נקודה של בירור. אבל, אבל הרבה פעמים אנחנו אומרים, איזה בירור? בן אדם רקד שם שלושה ימים, כי הוא לקח כזה כדור, שהוא הרקיד אותו שלושה ימים, איזה, ואחר כך הוא חזר לארץ. איזה בירור הוא עשה שם? ובאמת הוא עשה שם בירור, אלא שעדיין זה עוד לא התגלה, הוא היה שם, הוא ספג את המקום הזה, כוונה בחוויה, בנפש שלו, הוא ספג את כל הרשמים של המקום הזה, כי הקדוש ברוך הוא אמר ספגת, קיבלת, תחזור לארץ. <עד> <עד> למה הוא חוזר לארץ? כי אמרו לו שעכשיו בארץ יש מסיבה יותר מעניינת, אז הוא חזר למסיבה יותר מעניינת בארץ. הוא הגיע, הוא הגיע לארץ, הלך למסיבה יותר מעניינת, אחרי חצי שנה פתאום הוא מתחיל לחזור בתשובה, פתאום הוא מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא. ברגע שהוא מתחיל, שאדם מתחיל לחזור בתשובה, כל, כל המקומות וכל המצבים שעברו עליו כל ימי חייו, מהרגע שהוא נולד עד הרגע הזה, הכל עכשיו מתחיל להתעורר ולחזור אל הקדושה. לכן, לא צריך שזה יהיה באותו רגע. הקדוש ברוך הוא אומר לך תחווה את החוויה, תהנה קצת, הנאה שצריך להיזהר ממנה, אבל תהנה שם קצת במקום הזה, אחרי שתהנה, אני אחזיר אותך ולאט לאט תתחיל להתחזק, תתחיל לחזור בתשובה, תתחיל להתפלל, להתבודד, תתחיל ללמוד תורה ואז האדם מעלה את כל המקומות, כל החוויות, כל מקום שהיה, האדם מתחיל להעלות את הניצוצות הקדושה שהיו שם. זה מה שלמעשה עומק דברי רבנו. כי הרבנו רצה להגיד לנו, זה כתוב בזוהר, אי הוא, הכוונה, הקדוש ברוך הוא ממלא כל עלמין, סובב כל עלמין, ומלוא כל הארץ כבודו. רבנו, זה, זה כבר כתוב בזוהר. וכשלומדים וה... את הזוהר מבינים לית אתר פנוי מיני, אין מקום שפנוי מהקדוש ברוך הוא הרי מבחינה רעיונית זה דבר ידוע רבנו בא לחדש לנו פה דבר, דבר הלכה למעשה להודיע לנו תדע אם הגעת למקום מסוים יש השגחה פרטית למה היית במקום הזה למה חווית את החוויה הזאת כולל זה, וזה אחד הדברים שהיה צריך את הזוד הקדושה של רבנו להגיד לנו רבנו אומר את זה גם בתורה הזאת ויותר בצורה מפורטת רבנו אומר את זה בתורה אחרת תורה י"ב חלק שני. רבנו אומר לא רק טיולים שעשית הם חלק מההשגחה הפרטית. רבנו לא, לא חשש להגיד לנו בכמה מקומות מלכותי מוהר"ן גם העבירות שעשית זה גם חלק מההשגחה הפרטית. מדוע? כי יש, רבנו אומר את זה בכמה מקומות רבנו אומר את זה, כי יש ניצוצות קדושה שנפלו לתוך עבירות. אבל וצריך לפדות אותם, צריך להעלות אותם. אבל להגיד ליהודי, תשמע, לך תעשה עבירה כדי לתקן, אסור להגיד כזה דבר. אסור שהדבר הזה, אסור להגיד כזה דבר. מדוע? כי זה נגד התורה. להגיד דבר כנגד התורה, אסור. אבל חייבים להביא את זה, אז מה נעשה? אז הקדוש ברוך הוא אומר, נסתדר גם עם זה. הקדוש ברוך הוא, יש כתוב שיש לו את כל, את כל הדרכים שבעולם. מה הוא עושה? הוא יוצר מציאות שבן אדם לא יודע שיש תורה. לא יודע שיש מצוות, הוא לא יודע שיש עבירות, וכשאדם לא יודע, אז התוואים הפנימיים שולחים אותו. יש אדם שאוהב לטוס בשמיים, יש אדם שאוהב מסיבות, יש בן אדם שאוהב לעשות הרבה כסף. כל התוואים האלה, כל הדחפים הפנימיים של האדם, שהוא לא יודע בעצם באמת מה הוא עושה, הבן מגלה לנו את זה, הוא אומר לנו, תדע לך, הקדוש ברוך הוא שלח אותך לשם. הקדוש ברוך הוא שלח אותך בהשגחה פרטית אל המקום הזה, אל המציאות הזאת, ויבוא היום שיעורר יחז... אותך. להתקרב אליו ולחזור בתשובה ואז אתה תזכה בעצם לשדות ולהעלות את כל הניצוצות הקדושה בכל המקומות שבה, שבהם עברת. לכן כתוב בספר של צדקת הצדיק של רבי צדוק הכהן מלובלין אומר ככה, אומר בלשון הזאת, הוא אומר ברגע שאדם חוזר בתשובה מתברר למפרע שכל עבירות שהוא עשה וכל המקומות שהיה הכל היה בהשגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא כי זה סוד מאוד גדול. הבן אומר, במקום אחד הבן אומר, ולא לעיין בזה יותר מדי. רק לדעת שיש את היסוד הזה, יש את הדבר הזה, ו ולזכור תמיד, אדרבה, דווקא כשאדם, ככל שאדם יותר נפל, ככל שאדם יותר נפל וירד, צריך לדעת שסוד הירידה והנפילה זה עצמו. מדוע? מכיוון שיש שם ניצוצות יותר גבוהים. הניצוצות זה אור יותר גדול. חייב להיות עליהם הסתרה יותר גדולה. מה זה הסתרה? הסתרה, כוונה יותר תאוות, יותר מידות מושחתות, דווקא על המקומות האלה, הניצוצות, הקליפה מאוד שורה על הניצוצות הגדולים ביותר. עד שיש מקום, רבנו אומר דבר פלאי, רבנו אומר דבר פלאי, ויש מקומות כאלה, שרבנו קורא לזה המקומות המטונפים ובתי עבודה זרה, מה, מה זה הלשון הכפולה? מקומות המטונפים רבנו מתכוון עומק התאוות של העולם הזה הבתי עבודה זרה רבנו אומר זה הכפירה כל מיני פילוסופיות רעיונות של כפירה אז זה שתי הבחינות שזה ההסתרה הכי גדולה רבנו קורא לזה זה לשון רבנו מקומות מטונפים בבתי עבודה זרה אז רבנו אומר שמה לשון כזאת רבנו אומר שם הקדוש ברוך הוא לא מוכן להאיר את אורו ואת מלכותו ואת כבודו במקומות האלה ועל זה כתוב וכבודי לאחר לא אתן אבל רבנו אומר, הקדוש ברוך הוא לא מוכן שהשם שלו, הכוונה שם הוויה, י"ק ו"ק, לא יאיר במקומות האלה. אז אם שם הוויה לא מאיר שם, איך המקומות האלה קיימים? כי אנחנו ודאי מאמינים באמונה שלמה שאין מציאות אם הקדוש ברוך הוא לא מקיים אותה, ובורא אותה בכל רגע ורגע. אז את השאלה הזאת רבנו בעצמו שואל. רבינו אומר, אם שם הוויה, הכוונה אור השם, בעידגליה, לא הקדוש ברוך הוא לא מוכן להאיר במקומות האלה, שעל זה כתוב, או כבודי לאחר לא אתן, אז מה כן מקיים את המקומות האלה? אז רבנו אומר שם דבר מאוד מפתיע. רבנו אומר, דווקא במקומות האלה, שנקראים המקומות המטונפים בבתי עבודה זרה, אומר רבנו, שמה מאיר האור הרוחני הגבוה ביותר. בלשון, רבנו אומר את זה בלשון, שמה מאיר בראשית מאמר סתום. מה זה בראשית מאמר סתום? בראשית מאמר סתום כתוב בספרי הקבלה, שהכוונה היא לסוד הכתר העליון. זה המדרגה הרוחנית הגבוהה ביותר, שיכולה להאיר בבריאה עכשיו, להתקדם לבוא יהיה יותר אבל עכשיו זה ההערה הרוחנית הגבוהה ביותר שזה נקרא סוד הכתר ואפילו צדיקים גדולים מאוד חוץ מיחידים בדורות לא זכו להשיג את המדרגה הזאת אומר רבנו במקומות האלה מאיר בראשית מאמר סתום האור הרוחני הגבוה ביותר מאיר במקומות המטונפים ובתי עבודה זרה ובאמת רבנו מגלה לנו והקדוש ברוך הוא רוצה לפדות מהמקומות האלה את הבראשית מאמר סתום את האור הרוחני הזה אבל מי מוכן ללכת לשם יהודי שיש לו דעת בשום פנים ואופן לא מוכן ללכת למקומות כאלה. אדם לא מוכן ללכת לאיזושהי תאווה, לאיזושהי עבירה ברגע שהוא יודע. ברגע שיש לו, יש לו אמונה, יש לו, הוא קשור עם התורה, הוא לא מוכן ללכת למקומות כאלה, ובצדק. הוא אומר, מחילה, זה מקומות מסוכנים. מה הקדוש ברוך הוא זה? הקדוש ברוך הוא לוקח מידם את הדעת, שאדם לא ידע, ואז כשאדם לא יודע, הוא לא יודע כבר כלום. הוא לא יודע מה זה טוב, הוא לא יודע מה רע, מה זה רע, לא יודע מה זה מצווה, מה זה עבירה. ואז הקדוש ברוך הוא נותן לו דחפים שיגיע אל המקומות האלה. זה דחף פנימי, פתאום האדם מרגיש שאני חייב לעשות את זה. ואז האדם יורד אל המקומות האלה ואל המציאות הזאת. אומר שם רבנו, ויבוא היום שמשמיים יתחילו לעורר את האדם מהמקומות האלה. אבל יתחילו לעורר אותו, ובאמת מי שעבר במקומות האלה, אז הוא, הוא יכול להגיע למדרגה רוחנית מאוד גבוהה. מדוע? כי מה הוא בא לפדות מהמקומות האלה? הוא בא לפדות את בראשית מאמר סתום. ועל זה עומק דברי הגמרא, מה שהגמרא אומרת, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם, אינם עומדים. רבי נתן כותב שהכוונה היא על הבראשית מאמר סתום. חוץ מ... יש צדיקים יחידים בדורות, שטרם נדבר על הבחינה הזאת, שהם יכולים להשיג את זה, אבל שאר עם ישראל לא יכול להשיג את המדרגה הזאת, אלא אם כן הוא ירד למקום הזה. לכן הבעל תשובה שמגיע מהמקומות האלה באמת יכול להגיע למקום מאוד מאוד גבוה אבל מיד רבנו אומר אז אדם נפל למקומות האלה עכשיו אדם נמצא בתוך זה ואמרנו זה בלי דת מאיזה כוח או מה הזכות תהיה לאדם הזה שמשמיים יעירו אותו מדוע מה הסיבה ש... שיעירו את הבן אדם הזה הוא עכשיו לא מחפש את הקדוש ברוך הוא לא מחפש אמונה הוא מחפש חומר יותר איכותי הוא נסע לקולומביה, מחפש משהו יותר איכותי. מה עכשיו יעיר אותו שם? עכשיו הוא, הוא בתוך קולומביה, בתוך מסיבה בקולומביה. מה יכול לעורר אותו? איזה זכות? כי כל פעולה שנעשית צריך שיה, שיהיה לה גורם, משהו שיגרום לעורר את הבן אדם הזה. אז הבן אומר, והבן או אומר סוד מאוד גדול. הוא אומר, ויש צדיקים שהם צדיקים יחידים בדורות, יחידי הדורות. <coughs> כל הצדיקים הם צדיקים אמיתיים, ועמך הצדיקים כולם, בפרט ברוך השם, תלמידי חכמים, אנשים שמשקיעים את כל כוחם בתורה ובעבודת השם הם בוודאי צדיקים. אבל רבנו אומר, אבל לא הצדיקים האלה יכולים לעורר את אלה שנפלו למקומות המטונפים והבתי עבודה זרה. מדוע? כי באמת לצדיקים האלה אין שייכות עם המקום הזה. לא, אין להם שום קשר עם המקום הזה. אז הם צדיקים גדולים מאוד, אבל הם לא יכולים לעורר את הנשמות שנפלו למקומות האלה. אז מה העצה של הקדוש ברוך הוא על זה, על הדבר הזה? אומר רבנו מגלה לנו סוד, אומר, שיש צדיקים שאומרים מוכנים, מתנדבים, אומרים לקדוש ברוך הוא תוריד אותנו למקומות האלה, תוריד אותנו לתוך המקומות המטונפים, מתוך הבתי עבודה זרה, ומכיוון שהם יהודים כן עם דת, זאת אומרת זה לא שעכשיו הם עושים את זה מעצמם אלא הם אומרים לקדוש ברוך הוא, באיתו ובזמנו כשתרצה תוריד אותי למקום הזה, אני מוכן לרדת למקום הזה, מדוע? הם מוכנים לרדת למקום הזה בגלל אהבת ישראל שיש להם. כי הם יודעים, צדיקים יודעים, יש להם את ההבנה, זה השגה. הם יודעים שאם הם לא יתנדבו לרדת למקומות האלה, לא יהיה את הכוח ואת הזכות לעורר את הנשמות שנפלו למקומות האלה. לכן הם מתנדבים אצל הקדוש ברוך הוא. הם אומרים לקדוש ברוך הוא תוריד אותנו למקומות האלה. לכן זה מה שהגמרא, זה עומק דברי הגמרא. שהצדיקים האלה הם הכל הצדיקים האלה זה צדיקים שהם בחינת נשמת משיח. לא בהכרח שהם המשיח, הם בחינת נשמת משיח. מה הכוונה? העבודה הזאת לרדת לעומק הקליפות, מי מקבל על עצמו את זה יותר מכולם? משיח בן דוד. משיח בן דוד מדוע? מדוע משיח בן דוד מקבל את זה? בגלל גודל אהבת ישראל שיש למשיח בן דוד, ומשיח בן דוד יודע. שאם לא ירדו לשם על המקומות האלה לא יהיה מי שיעורר את הנשמות שנפלו לשם לכן משיח בן דוד מקבל על עצמו לרדת אל המקומות האלה אז אומר רבנו לא רק משיח בן דוד בעצמו אלא גם כל הנשמות שקשורות זה הכוונה יש צדיקים שהם בחינת משיח לא בהכרח שהם המשיח אבל יש להם עבודה את העבודה הזאת והם מוכנים לרדת למקומות האלה והכוח שלהם זה שאף על פי שהקדוש ברוך הוא מוריד אותם למקומות האלה הם לא עוזבים אותו. מה זאת אומרת לא עוזבים אותו? זה יכול להיות בצעקות ובתפילה או בדברי תורה או בהתחזקות שעובר עליהם שמה במקומות האלה וגם יכול להיות, וזה כתוב בספרים הקדושים אחד מהתלמידים הגדולים של הרמח"ל כותב שיכול מאוד שה... להיות שהקדוש ברוך הוא גם יוריד את הצדיקים האלה גם לעבירות ממש. מדוע? כי הוא יודע שהם לא יעזבו אותו גם במקומות של עבירות. זה כותב הר... הרבי משה דוד ואלי, היה תלמיד חבר של הרמח"ל, היה אחד מ... הצדיקים הגדולים והכוח שלהם זה לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא גם במקום הזה ועל זה למעשה זה עומק הדברים שהגמרא והגמרא מספרת אחד מהחכמים רבי יהושע בן לוי פגש את אליהו הנביא והוא שאל אותו שאל את אליהו הנביא איפה המשיח נמצא אז הוא אמר לו שהמשיח נמצא בפתחה של רומי אז הוא אמר לו בסדר יש שם הרבה אנשים בפתחה של רומי מה הכוונה פתחה של רומי? זה יכול להיות מנהטן, זה יכול להיות תאילנד, זה יכול להיות ברזיל, קולומביה, זה יכול להיות כל מיני מקומות. פיתחה של רומי זה הכוונה הפתח של הטומאה. אז זה יכול להיות בכמה מקומות בעולם הזה. אז שאל אותו, שאל אותו רבי יהושע בן לוי, טוב אם אני נוסע עכשיו למנהטן, יש שם, כל יום במדרכה הולכים שם שתי מיליון איש, איך אני אדע מי זה המשיח? אז הוא אמר לו, הוא יושב עם המצורעים, מחוץ לעיר הוא יושב עם המצורעים. אז אמר לו רבי יהושע בן לוי, אמר לו גם, גם הרבה מצורעים יש, איך אני אדע מבין המצורעים מי זה, מי זה המשיח? אני רוצה לדבר איתו, יש לי שאלות לשאול אותו. אז אמר לו אליהו הנביא, אני אתן לך סימן, איך לזהות אותו. המצורעים, כל, כל הגוף שלהם מלא פצעים. אז כשהם, כשהם מחליפים את התחבושות, איך הם מחליפים את התחבושות? מגיע פעם ביום, פעם ביומיים, מחליפים את התחבושות. אז המצורעים מורידים את כל התחבושות מהגוף. את כל התרבושות ושמים תרבושות חדשות. הוא אומר להם, זה המצורעים עושים, משיח לא עושה ככה. איך משיח עושה? משיח מוריד תרבושת אחת ישנה ושם חדשה, מוריד שנייה ושם, לא כדרך המצורעים. שאל לו התפלא רבי יהושע בן לוי, שאל את אליהו הנביא, למה הוא עושה ככה? מדוע הוא עושה בדרך הזאת? הוא אמר לו, מכיוון שמשיח מחכה כל רגע ורגע שהקדוש ברוך הוא יקרא לו לגאול את עם ישראל. אז אם הוא יחליף את כל התרבושות, ייקח לו הרבה זמן עד שהוא יהיה... יח... עד שישים על עצמו את כל התחבושות. הוא רוצה להיות מוכן כל שנייה לבוא לגאול את עם ישראל. אז תחבושת אחת זה לוקח מהר לשים. לכן הוא מחליף תחבושת תחבושת. שמע את זה רבי יהושע בן לוי, הלך, חיפש את המשיח, זיהה אותו, שאל אותו מתי אתה מגיע? מתי אתה בא לגאול את עם ישראל? אמר לו היום. רבי יהושע בן לוי שמח, וגם אצלנו הרבה פעמים קוראים, יש תאריכים, כולם שמחים. גם רבי יהושע בן לוי היה אמורה, גם שמח. חזר הביתה והתכונן למשיח. עבר היום, לא הגיע המשיח למחרת הוא פגש את אליהו הנביא, הוא אמר לו, מחילה שאני שואל אותך שאלה, לא נעים לי, אבל אני חייב לשאול אותך, המשיח שקרן? אמר לו, למה? הוא אמר לו, הוא אמר לי, דיברתי איתו אתמול, הוא אמר לי, היום אני מגיע, ולא הגיע, חיכיתי ולא הגיע. אמר לו, אליהו הנביא, אתה לא הקשבת לו עד הסוף. הוא רצה להגיד לך, היום אם בקולו תשמעו, באותו יום שנשמע על הקדוש ברוך הוא, באותו יום הוא יגיע, המשיח. שמעת רק מההתחלה. אז פה גם אנחנו רואים פה תשובה כללית. לכל מיני סברות של תאריכים. אז אנחנו כנראה לא שומעים את כל המשפטים שאומרים לנו, כמו שתאר רבי יהושע בן לוי. אז אנחנו לא שומעים את הכל. אז זה צריך לדעת, כלל, זה כלל גדול, הדבר הזה. שמשיח נמצא בפתחה של רומי, זה ככה כתוב בגמרא. אומר הזוהר הקדוש, מה המשיח עושה בפתחה של רומי, ומה לא ולמצורעים? למה הוא צריך דווקא להיות מצורע? שואל הזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש דבר נורא, מצורעים זה נקרא פגם הברית. זה הכל התאוות של העולם הזה. אומר, אומר הזוהר הקדוש, משיח יורד להיות ולהשתתף עם עם ישראל בירידה הרוחנית של פגם הברית, של כל התאוות. כי אם צדיקים כמו משיח בן דוד לא יקבלו על עצמם את הירידה הזאת, יקבלו את עצמם. אותם הנשמות שנפלו, אותם נשמות שנפלו לתוך המקומות האלה, נפלו לתוך המקומות האלה, לא יהיה כוח שיעורר אותם. אבל ברגע שצדיק יורד לשם, והוא צועק מהמקומות האלה, הצעקה שלו, התפילה שלו, ההתחזקות שלו, לא מועילה רק לו, אלא לכל הנשמות שנמצאות במקום הזה. אז שמעתי פעם משל, אחד מהצדיקים שבדור, רבי יעקב מאיר שכטר, אז הוא אמר משל למה הדבר דומה, להסביר את היסוד הזה בדרך משל. הוא אמר, יש חדר חשוך מאוד, והרבה הרבה אנשים נמצאים בתוך החדר הזה, אבל כל האנשים שנמצאים בחדר הזה, בכלל לא יודעים שיש מציאות של אור. הם לא יודעים... שבעצם יש מתג על הקיר ואם ידליקו את זה אפשר להדליק אור יהיה הרבה יותר נעים להיות בחדר הם לא יודעים את זה מדוע כי הם מעולם לא ראו אור מה עושה הקדוש ברוך הוא? שולח אדם מבחוץ מכניס אותו לתוך החדר הזה בן אדם שיודע מה זה אור מכניס בן אדם שיודע מה זה אור לתוך חדר חשוך בן אדם שנכנס לחדר חשוך מהו דבר שיודע מה זה אור מה הדבר הראשון שהוא יעשה? יתחיל לחפש איך מדליקים פה את האור אדם נכנס לחדר חשוך, תשימו לב, מה הדבר הראשון שאדם יעשה? יתחיל מיד לחפש את המתג, המתג של החשמל. הם לא יודעים שאפשר לחפש את זה. הוא יודע, כי הוא בא מבחוץ, אז הוא יודע שאפשר לחפש את המתג. מיד הוא הולך עם הידיים על הקיר, לא יודע, אני, אני, אני אמצא פה איזה חלון, אולי יש פה חשמל, העיקר שאני אעיר פה את המקום. והוא מוצא, אז הוא מוצא, הוא מצא חלון, הוא פותח את החלון כדי להעיר. מה, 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 מה נעשה עם זה? לא רק לא הוא קיבל את האור, אלא כל האנשים שהיו בחדר עכשיו קיבלו את האור. זה, זה, אמר רבי יעקבל שכטר, הוא אמר, זה הסוד שהקדוש ברוך הוא מוריד צדיקים גדולים אל להיות מצורעים בפתחה של רומי. אז <שאנה> המצורעים, שזה אנחנו, זה הכלל, הכלליות הדור שירד לאן שירד, לא יודע בכלל שיש מציאות אחרת. אדם לא יודע שיש מציאות אחרת. הוא לא יודע לצעוק, לבקש מהקדוש ברוך הוא תעיר לי. يعني, מאיפה הוא יודע? בגיל שלוש חיברו אותו לטלוויזיה בכבלים, בגיל שבע לאינטרנט, ביום הבר מצווה שלו אמרו לו, אם יהיה לך הזדמנות לעשות עבירה ולא תעשה אותה, אז אתה תענש על זה לעתיד לבוא. זה החינוך שהוא ידע, הוא לא ידע שום דבר אחר. כל המרבה בתאוות, הרי זה משובח. ותיזהר, תקפיד מאוד לא להפסיד שום תאווה. כי אם אתה תפסיד, יקפידו עליך. זה, זה יכול להמשיך עליך את מידת הדין. הרי רובה דרובה של הדור ככה גדל אז איך אדם יודע בכלל שבאמת יש אור רוחני שיש נקודת אמת צריך להוריד את הצדיק שיצעק במקומות האלה אומר אומר רבנו, רבנו אומר לנו ולא רק שהצדיק צועק ומתחיל להעיר כי זה לא מספיק זה לא, מדוע זה לא מספיק אז גם כשהאדם עכשיו הוא בתוך חדר מתחיל להיכנס אור לחדר עדיין האדם סגור בחדר הוא עוד לא יודע איך לצאת מהחדר כדי לצאת מהחדר, הכוונה כדי שאדם יוכל לחזור בתשובה, הכוונה להתעורר ולעלות ממדרגה למדרגה ולמצוא את הדרך לקדוש ברוך הוא, צריך להאיר לאדם גם דרך ועצות לפי המקום שבו הוא נמצא. יש כלל גדול מאוד. זה כותב אחד מגדולי ישראל, החידה. הוא אומר, החידה, הוא מכוח קושייה מסוימת, הוא אומר את כל הדברים האלה. אומר החידה שאין דרך תשובה אחת, אלא לכל דור ודור יש את דרך התשובה שלו. ולכל יהודי ויהודי יש את הדרך התשובה הפרטית שלו שיכול להתקרב לקדוש ברוך הוא. ולא דומה התשובה שצריך, שאנחנו צריכים לעשות בדור שלנו למה שהיה לפני מאה שנה, לפני, לפני 200 שנה. מדוע? כי הניסיונות של לפני מאה שנה היו ניסיונות אחרים. הנשמות היו נשמות אחרות לגמרי. לכן הדרך שלהם להתקרב לקדוש ברוך הוא הייתה דרך מסוימת. הדור שלנו זה דרך אחרת לגמרי. זה אם ייתנו לנו עצות מלפני 200 שנה, שלפני 200 שנה זה היו הדברים הכי אמיתיים בעולם. העצות שלפני 200 שנה זה היה הדברים הכי אמיתיים בעולם. יתנו את זה לדור שלנו, לא נמצא ידינו ורגלינו. לא נוכל לעשות שום דבר. מדוע? כי זה לא מתאים למציאות שבה אנחנו נמצאים. הבן הוא ארי הקדוש, שהוא היה קודש הקודשים. הבן ישחי כותב כל, כל תורתו מפי השכינה ממש. ככה כותב, ככה כותב הבן ישחי על הארי הקדוש. והדבר פשוט שזה ככה. וזה ודאי שזה פשוט שהדבר ככה. הוא כותב על כל עבירה ועבירה, גם בשוגג, סדר תעניות. אם היו אומרים לנו את זה בדור שלנו, את הסדר התעניות של הארי הקדוש, האדם כבר היה מתחייב לבוא עוד חמישה גלגולים רק להשלים את התעניות שהוא צריך לעשות. אבל ודאי שלא היינו יכולים להחזיק מעמד בדבר הזה. לכן, אומר, זה אומר החידה, לכל דור ודור יש את דרך התשובה, והכוונה דרך התשובה זה עצות ודעת. והבנה איך אנחנו צריכים להסתכל על הדברים ומה אנחנו צריכים לעשות כדי לחזור בתשובה ולהתקרב אל הקדוש ברוך הוא. וזה הצדיקים שירדו לחדרים החשוכים לא רק שהם מאירים את, את האור בלב, הם מאירים לנו את האור בלב, זה סוד הפתיחה של החלון, אז הם מתחילים להאיר לנו אור של אמונה בלב, אדם נמצא איפה שהוא נמצא, פתאום הוא מתחיל להתעורר בתשובה, מתחיל להתעורר באמונה, זה לא מספיק, מדוע? כי האדם צריך לדעת איך אני יוצא מהחדר החשוך ואיך אני מוצא את הדרך שלי, איך אני מתקרב. בשביל זה צריך, צריך עצות והבנה שאדם יקבל במקום שבו הוא נמצא. כי בלי עצות והבנה, הבנה הכוונה להבין את המציאות שבה אנחנו נמצאים. ועצות זה מה אנחנו עושים הלכה למעשה, אם אין את שתי הדברים האלה, אפילו שאדם יתעורר בתשובה. הוא ברוך השם הוא מאמין, אין עוד מלבדו, אבל ייקח לו בדיוק 24 שעות ומיד מחזירים אותו למקום שהוא היה. מדוע? כי כוח היצר רע הוא מאוד גדול. הוא קורה כל רגע ורגע, הוא נלחם, נלחם איתנו. זה מישהו אמר לי לפני כמה ימים, לפני כמה, לא, קצת יותר. אמר לי, תשמע, ברוך השם, אני כבר מרגיש טוב, התחלתי להתאושש, הכוונה לצאת מכל הבלבולים, אני מתחיל ללכת בדרך המלך. אז אמרתי לו, ואיפה היצר רע? הוא אומר, אני לא יודע, כנראה שהתפטרתי ממנו. אמרתי לו, אתה לא התפטרת ממנו, הוא הלך למכון כושר. <laughs> הוא, בתוך, הוא חוזר אליך עוד מעט עם, עם כוחות חדשים, מה אתה חושב? הוא עוזב אותנו, הוא לא עוזב אותנו. בשביל לדעת להתמודד עם זה, צריך גם הבנה וגם עצות הלכה למעשה, מה עושים. לכן, אותם צדיקים שירדו אל החדר החשוך, הם צריכים להמשיך גם תורה ששייכת לחדר החשוך. ותורה הכוונה, דעת ועצות, מה אנחנו צריכים לעשות כדי לחזור בתשובה. והעצות והדעת שהם ממשיכים צריך לדעת כלל מאוד גדול זה לפי הירידה של הדור אם הדור ירד לארבעים שערי תומה יש תורה יש עצות יש דעת שמתאים לארבעים שערי תומה ואם הדור שלנו כמו שכתוב הרבה בספרים הקדושים אנחנו ירדנו לחמישים שערי תומה שזה החושך הכי גדול צריך תורה ועצות של חמישים שערי תומה זה לא יעזור לנו תורה של ארבעים ותשע וחצי שערי תומה כי מדוע? כי זה עניין אחר לגמרי, ברגע שאדם ירד, לאן שהוא ירד. וזה כדי, כדי להעיר לנו את הדבר הזה, כתוב רבנו הרי הקדוש אומר שכבר התנאים, ודאי שגם הנביאים, אבל מה שאנחנו יודעים הרבה זה על התנאים. התנאים זה היה הדור של סוף בית המקדש השני ואחרי החורבן. היו קדושי עליון, הם כבר ראו את כל מה שהולך לעבור עלינו. ולכן הם התחילו לפעול פעולות בשביל לעזור לנו. הם, הם רצו, הם ידעו שכל התיקון של העולם עומד על התיקון של הדור שלנו. אנחנו נקראים העקביים. אדם חס ושלום בלי כפות רגליים לא יכול לעמוד. כל הקומה של כל הדורות לא יכולה, היא תלויה בתיקון שלנו, כי אנחנו העקביים, העקביים זה כל הכף רגל. בלי הכף רגל, זו כוונה משל רוחנית, שכל הה, הה, התיקון של כל הדורות עכשיו תלוי בנשמות של הדור הזה. התנאים שידעו את זה הם עשו, עשו, חיפשו דרכים במסירות נפש מאוד גדולה מה לעשות כדי לעזור לדור שלנו. צריך לדעת שפנימיות העבודה החיצוניות או הפשט הגילוי של עבודת התנאים זה היה המשנה והגמרה להעיר לעולם את דרך הלימוד שבתורה אבל היה להם עבודה יותר פנימית עבודה פנימית זה לעזור לדורות שלנו, לעזור לדורות שלנו שיתגלה האור הרוחני הזה שיחזיר אותנו בתשובה וגם שנדע את סוד ודעת איך, מה, מה לעשות, איך נחזור בתשובה. כי התנאים ידעו שכל העולמות לא יבואו לתיקונם עד שהדור הזה לא, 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 לא יקבל את הדרך שלו ויחזור בתשובה. לכן היה להם מסירות נפש מאוד גדולה בשבילנו. אחד, ה, אחד התנאים שראינו את הדבר הזה היה רבי עקיבא. רבי עקיבא, שרבינו ארי כותב שהוא שורש התורה שבעל פה, כל ימי חייו הוא חיפש את הדרכים איך עוזרים לנו, מדוע? כי הוא סוד העקביים, לכן הוא נקרא על שם העקביים. עקיבתא דמשיחא, אז עקיבא, במילה עקיבא יש את העקב, את, את המילה עקב, כדי לרמוז על הנקודה הזאת שהוא צריך להעיר, להעיר לנו. מתי הוא פעל פעולה מאוד מאוד גדולה לפעול לפקוע את המסכים בשבילנו, מתי הוא עשה את זה, זה היה בסוד הפטירה שלו. זה רבנו הרקע הזה שאומר, לא רק הוא, זה כל עשרת הרוגי מלכות. אבל הוא נקרא הראש של העשרת הרוגי מלכות, הוא פעל את הפעולה הרוחנית הגדולה ביותר בדבר הזה. שעשרת הרוגי מלכות מסרו נפשם למיתות משונות, וכל זה למה, אומר רבנו הרי הקדוש, כדי לפעול פעול פעולות עד ביאת משיח צדקנו. מה הפעולות שהם עושים? כתוב בשאר הכוונות, רבנו הרי הקדוש אומר, שרבי עקיבא ואיתו כל העשרה הרוגי מלכות, הם מעוררים כל יום ויום, במשך כל יום, עד שיבוא משיח צדקנו. והתברר כל הקדושה והאמת בעולם אז זה אומר שהקדוש ברוך הוא גואל ומוציא נשמות מעמקי הקליפות כל יום ויום שהוא נזכר בבוקר בבוקר הקדוש ברוך הוא נזכר בעשרת ערוגי מלכות בכלל ובפרט ברבי עקיבא ומשיך הערה רוחנית לנשמות שנפלו לעומק הקליפות ומתחיל להוציא אותן אנחנו עוזרים לפעולה הזאת אנחנו לא יודעים את זה אבל אנחנו עושים אנחנו קצת עוזרים לפעולה הזאת איפה, זה, איפה אנחנו עושים את זה? בתפילת שחרית בתפילת שחרית שאנחנו אומרים בתחילת הפסוקי דה זמרה, אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, שומעים את המילים האלה, אז כתוב בשאר הכוונות שעכשיו הקדוש ברוך הוא מתחיל להעיר לנשמות בעומק הקליפות ומתחיל לפדות אותן. אז הפעולה התחילה, הפעולה הזאת של לרדת, שרבי עקיבא ירד לעומק הדבר הזה, הפעולה הזאת התחילה, התחילה בפטירתו של רבי עקיבא. הוא בקע מסכים, כי הצדיקים רצו לפקוע את המסכים, אז הוא בקה מסכים. אבל זה היה רק התחלת הדרך, זה רק הייתה התחלת הדרך ומיד אחד מתלמידיו הגדולים ביותר המשיך את כל הדרך הזאת שזה היה רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי התחיל את כל הדרך הזאת וזה הסוד שהוא ברח למערה, שהוא ברח למערה ובאמת יש דבר מאוד מאוד עמוק בבריחה של רבי שמעון בר יוחאי למערה כתוב בגמרא, בכתוב בגמרא את כל הסיפור של רבי שמעון אז הגמרא אומרת ש, שרבי שמעון בר, יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי הוא גינה מאוד גינה את הרומאים היה שם שיחה בין שלושה חכמים רבי יהודה רבי יוסי ורבי שמעון בר יוחאי הם היו שלושה חברים וכל אחד אמר את ההתייחסות שלו לכל המציאות של הרומאים רבי שמעון בר יוחאי רבי יהודה אמר בוא נסתכל על הדברים הטובים שהם עושים רבי יוסי לא אמר שום דבר רבי יוסי זה סוד השתיקה הוא תמיד שותק רבי יוסי לכן הוא דווקא הלכה כמותו כמי ששותק הרבה הלכה כמותו אז הרבי יוסי שתק רבי, ורבי שמעון בר יוחאי הגמרא אומרת הוא גינה אותם אמר כל מה שהם עושים זה רק לתאוות שלהם רק לאינטרסים שלהם אין בהם שום דבר טוב הוא גינה אותם שמע את זה מלכות רומי והתחילו לרדוף אחריו וגזרו עליו מיטה ואז הוא ברח למערה רבי שמעון בר יוחאי רבי שמעון בר יוחאי שהוא גינה אותם צריך לדעת שעומק הדבר שרבי שמעון בר יוחאי גינה את הרומאים, ולא, זה לא היה עניין של הרומאים עצמם, אלא רבי שמעון בר יוחאי, יש דרך, בעבודת הצדיקים יש כמה וכמה דרכים, איך הם, איך הם בוחרים ופועלים לעבוד את הקדוש ברוך הוא, ויש דרך שיהיה הדרך הקשה ביותר, שזה נקרא דרך הגבורות, מה זה דרך הגבורות? דרך הגבורות זה להתגרות ברשעים, בכל מיני דרכים זה להתגרות ברשעים, זאת, יש צדיקים שמבחינת הגבורות הם נכנסים לתוך הקליפות ונלחמים עם הקליפות ממש נכנסים הבן ישחק כותב שהיו צדיקים כאלה שאמרו לקליפות כוונה לתאוות בואו אליי והתחילו לבוא אליהם התאוות והם הוציאו חרב והתחילו לה, לשלוף להם את הראש וזה סכנה מאוד גדולה הדבר הזה רבי שמעון בר יוחאי הוא בבחינת הגבורות נעזרת בגבורה שלפת חרב מטהרה ומרגזת ממלכות זה המרגיז ממלכות כוונה שהוא עולר בדרך הגבורות <coughs> כל צדיק שהולך בדרך הגבורות זה נקרא להתגרות, ב... להתגרות ברשעים, להתגרות בקליפות זה הדבר המסוכן ביותר מכיוון שהם באים, מיד באים אליו ורבנו אומר עוד סיבה למה זה מאוד מסוכן כיוון שאדם מתחיל להתגרות בקליפות או ברשעים או בקליפת עמלק מלבד שהם בעצמם באים על הצדיק הזה יש עוד דבר מאוד מסוכן בשמיים בודקים את הבן אדם הזה ו ומסתכלים אתה בא ומקטרג עכשיו ומתפלל כנגד הקליפות בוא נראה אם אתה מספיק נקי אם לך האם אתה נמצא בנקיות השלמה הזאת כדי לקטרג על הקליפות ואז האדם הצדיק שנכנס לתוך המקום הזה הוא, הוא בעצם מסתכן בשתי בחינות מבחינה אחת הוא מסתכן כי הסמ"ך מהם שולף חרב כנגדו אתה בא לי לכם אז הוא נלחם הכוונה הוא מתגרה בו מאוד זה דבר אחד הדבר השני זה שבשמיים גם בודקים אותו אם הוא באמת ראוי לה זה הדבר הזה. הוא בא ואומר על הרשעים, אומר לקדוש ברוך הוא, תבטל את קליפת עמלק מן העולם. למה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, למה? הם, יש להם, הם רוצחים, יש להם תאוות. מה עושים דבר ראשון? לפני שהולכים לקליפת עמלק, מה דבר ראשון? בודקים את האדם הזה שאומר, בוא נראה אתה אם אתה נקי מכל הדברים האלה. וברגע שהוא לא נקי, אז הוא מיד מסתכן בדבר הזה, זה סכנה עצומה להיכנס למקום הזה. יש ספר שנקרא, ספר הדעה של הלשם. הוא אומר שזה דברים נוראים מאוד, זה הניסיונות הכי גדולים של הצדיקים להיכנס לכאלה מקומות. רבי שמעון בר יוחאי נכנס לתוך המקומות האלה. הוא נכנס, זה, לכן אנחנו אומרים, בשיר על רבי שמעון אומרים, שלפת חרב מטהרה, נעזרת בגבורה, מרגיז ממלכות, כל זה למה? לרמוז לנו את העניין הזה שרבי שמעון בר יוחאי נכנס לתוך העבודה הזאת. מיד עזרו לו משמיים, אמרו לו רבי שמעון, אתה רוצה להיכנס לכזאת עבודה? אתה רוצה לתקן את כל הדורות? קיבלת מרבך. מרבי עקיבא, אתה היית, ביקרת אותו בבית הסוהר, שהוא היה בבית הסוהר, הלכת לבקר אותו, אבל קיבלת ממנו את כל, ה... את כל הגבורות האלה, אז, ה... אז אתה צריך לתקן את עצמך כדי להגיע לדבר הזה. ומה התיקון? לך תמית את עצמך באוהלה של תורה. אדם כימימות באוהל, חז"ל אומרים באוהלה של תורה, אבל מכיוון שיכנסת למקום כל כך עמוק ופנימי בדבר הזה, לא מספיק שתשב כל היום ותלמד תורה, זה לא מספיק. ובאמת אומרת הגמרא שבהתחלה רבי שמעון הלך לבית המדרש יחד עם הבן שלו כל היום סגרו את עצמם למדו תורה ראה, רבי שמעון ראה שזה לא מספיק התחילו לרדוף אחריהם יותר אז הוא הבין שבבית המדרש הוא עדיין בסכנה לכן אומרת הגמרא הוא הלך וקבר את עצמו בחול שלוש עשרה שנה רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר למדו תורה ואומרת הגמרא במסכת שבת שהיו קבורים בחול עד הצוואר שרבי שמעון בר יוחאי יצא מהמערה פגש אותו חמו, אבא של אשתו של רבי שמעון בר יוחאי, זה היה רבי פנחס בן יאיר, הוא ראה במקרה רבי שמעון הרים את השרוול, רבי פנחס בן יאיר ראה מה, מה, מה האור של רבי שמעון בר יוחאי, הוא ראה שכל הגוף שלו מלא פצעים נוראים, רבי פנחס בן יאיר התחיל לבכות, ירדו דמעות מהעיניים של רבי פנחס על היד של רבי שמעון בר יוחאי, התחיל לצעוק, צעקות, זה שרף לו, כל הגוף שלו היה, זה, כל הגוף שלו היה מלא פצעים נוראים אז הרבי, הרבי פנחס התחיל לבכות, אמר לרבי שמעון בר יוחאי, אוי לי שיראיתיך בכך. אמר לו רבי שמעון, אוי לי אם לא היית רואה אותי בכך. אומרת הגמרא, למה? כי רבי שמעון אומר, אוי ואבוי אם לא הייתי במצב הזה. ושואלת הגמרא, למה? אומרת הגמרא, שבשעה לפני שהוא היה במערה, אז היה, הוא היה אומר את דבר התורה, רבי פנחס בן יאיר היה מקשה עליו 12 קושיות, על כל דבר תורה של רבי שמעון בר יוחאי. כשהוא יצא מהמערה, רבי פנחס בן יאיר היה אומר דבר תורה, רבי שמעון בר יוחאי היה מקשה עליו 24 קושיות. אז הוא זכה לכזאת גדולה בתורה בזכות השנים האלה שהוא היה. אז <coughs> כתוב בספרים הקדושים, שבאמת מה הייתה עבודתו של רבי שמעון בר יוחאי? הוא הלך להיות קבור באדמה, זה לבטל את הגוף, הכוונה לבטל את הנפש הבהמית, את רצונות הגוף, בתכלית בתכלית השלמות. הגמרא מספרת שכשהוא הגיע למערה הקדוש ברוך הוא עשה לו שני ניסים דבר אחד הוא ברא לו שם עץ חרוב ודבר שני הוא ברא לו מעיין שכל ה-13 שנה הוא היה אוכל חרובים ושותה מים זה היה המזונות של רבי שמעון ורבי אלעזר כל ה-13 שנה אז היה נס אבל בעומק הדבר יש בכל דבר ודבר רמז מה זה עץ חרוב? עץ חרוב זה מרמז על חורבן העולם כי עץ זה עולם ככה זה כתוב בקבלה, עץ, עץ החיים, עץ הדעת, עץ זה, זה עולם, עץ החרוב זה חורבן העולם. אתה הולך לגלות את המעיין, הכוונה, את התורה, איך מתקנים את עץ החרוב. לכן רבי שמעון בר יוחאי צריך להיות קבור במערה כל השלוש עשרה שנה. אבל הגמרא מספרת שבאמת זה השלוש עשרה שנה מחולקים לשני זמנים. אז זה שתים עשרה שנה ועוד שנה. ויש הבדל בין השתים עשרה שנה לבין השנה. אחרי 12 שנה שהם היו במערה, הגיע אליהו הנביא לפתח המערה ואמר מי הודיע, מי הודיע לבר יוחאי שמת הקיסר של רומי והתבטלה הגזירה. שמעו את זה רבי שמעון ורבי אלעזר, סמכו יצאו מהמערה. בואו נחשוב, ננסה להבין, כמובן מרחוק, ננסה להבין, 12 שנה לא ראו פני אדם, 12 שנה הם קבורים במערה, רק לומדים תורה, אליהו הנביא ועוד נשמות של צדיקים באו ולימדו אותם את כל סודות התורה, כל סודות הבריאה. הם למדו בשתים עשרה שנה. יצאו מהמערה, רבי שמעון ורבי אלעזר כבר לא היו מבחינות בני אדם. כבר היו מלאכים, הם לא היו בני אדם. הלכו, התחילו ללכת לטייל, ראו אנשים חורשים וזורעים. אז הגמרא אומרת, כל מקום שהיו רואים אנשים חורשים וזורעים, מה הם עשו? היו מסתכלים על המקום הזה ושורפים אותו. היו אומרים, איך עוזבים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה. עכשיו זה כמו מלא� ירדו לעולם, רואים אנשים עוסקים באבלי העולם הזה, הם יודעים כבר את האמת, הם רואים כבר את כל העולמות, רואים את כל החוכמה, לא יכלו לשאת ולהכיל בתוכם, להבין איך, אנחנו, איך בני אדם מתעסקים עכשיו בכל מיני אבלי העולם הזה, מה, מה אתם רוצים שהם יעשו? שכל העולם ייכנסו למערה, יקברו בחול, ילמדו תורה, זה יבוא אליהם מיליארד ענבים, הם רצו לבטל את כל מציאות העולם, אומרת הגמרא, אמר להם הקדוש ברוך הוא, יצאה בת קול ואמרה להם מה אתם יצאתם לשרוף את העולם שלי תחזרו למערה בשביל זה הוצאתי אתכם מהמערה שאתם תשרפו את העולם חזרו למערה רבי שמעון ורבי אלעזר חזרו למערה אחרי שנה רבי שמעון אמר רבי שמעון אמר רגע אנחנו כבר שנה נוספת פה הרי כל ה12 שנה הראשונים מה, מי הכניס אותם למערה למה הם למערה כי הקיסר של רומי גזר עליהם מיתה לכן הם ברחו למערה שימו לב השנה ה-13 זה שנה אחרת לגמרי כבר מי גזר עליהם עוד שנה להיות במערה הקדוש ברוך הוא גזר עליהם, זה כבר שנה אחרת לגמרי במהותה. אחרי שנה אמר רבי שמעון בר יוחאי, אמר רבי שמעון בר יוחאי, משפטם של רשעים בגיהנום 12 חודש. נראה אנחנו כבר 12 חודש פה, נו אז, אז אנחנו כמו הרשעים בגיהנום. אתה אומר כאלה דיבורים, אתה כבר מרגיש שאתה כמו הרשעים בגיהנום, אתה משווה את עצמך לרשעים בגיהנום, יצאה בת קול ואמרה, אתם יכולים, צאו מהמערה, התירו להם. אחרי זה אומרת הגמרא שהם יצאו עכשיו, אחרי השלוש עשרה שנה, יצאו מהמערה, רבי אלעזר עדיין שורף את העולם. הוא עדיין בחור צעיר. אצל בחורים צעירים להגיע לסוד השלוש עשרה שנה יותר קשה. ורבי שמעון בר יוחאי מרפא. כל מקום שרבי אלעזר שורף, רבי שמעון בר יוחאי מרפא. עכשיו הוא מרפא את העולם. מה עומק הדבר? עומק הדבר שאחרי שתיים עשרה שנה, רבי שמעון בר יוחאי היה מלאך. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהצדיק יהיה מלאך, הקדוש ברוך הוא רוצה שהצדיק יהיה צדיק האמת. אז לכן היה צריך עוד שנה, שהשנה ה-13, אז רבי שמעון בר יוחאי השיג סוד נוסף, מה שהוא לא השיג ב-12 השנה הראשונים, שזה נקרא י"ג מידות של רחמים, אל רחום וחנון ערך אפיים, אפילו מי שהפושעים הכי גדולים והאנשים וה... שנפלו למקומות הכי נוראים, גם שם יש בחינת חסדים ורחמים. ואחד מה-13 מידות של רחמים זה נקרא רב חסד, זה הרב, מה זה רב חסד? זה הרב שיודע להמשיך חסדים לעולם, שזה צוד הצדיק האמת. אז רבי שמעון בר יוחאי השנה השלוש עשרה, בשנה השלוש הוא עלה ממדרגת מלאך למדרגת צדיק האמת. וההבדל הוא שמלאך לא יכול, לסרופ, לא יכול לסבול את העולם הזה. צדיק האמת יכול לסבול את העולם הזה, יכול לרדת לעולם הזה ולרפות ולתקן את העולם. אז זה להשיג רבי שמעון בר יוחאי. ובאמת בכל הסודות שגילה רבי שמעון בר יוחאי הסודות הגדולים ביותר שכתובים בזוהר הקדוש במאמר שנקרא ההידרזותא זה סוד השלוש עשרה מידות של רחמים כי זה כל העניין שלו היה לגלות את השלוש עשרה מידות של, של הרחמים שהוא השיג ואז הוא, הוא התחיל לרפות את העולם ואחר כך ניתנה לו רשות משמיים הוא כתב את כל הזוהר הקדוש ואת כל תיקוני הזוהר ורבי שמעון בר יוחאי אמר שעיקר עיקר גילוי הזוהר ותיקוני הזוהר העיקר הזה מיועד לדור האחרון הדור האחרון הוא בעיקר היו עוד דורות שלמדו קצת את הזוהר אבל יותר מכל הדורות דווקא בדור הזה התגלה הזוהר הקדוש וסודות התורה יותר מכל הדורות אומר רבנו מדוע לכאורה אנחנו עכשיו נמצאים בעיקבתא דמשיחא נמצאים במקומות הכי נמוכים דווקא לנו מתגלה הזוהר הקדוש דווקא, דווקא במקום הזה מתגלה אומר רבנו מגלה לנו כל מה שדיברנו קודם שהצדיקים שיורדים לחדרים החשוכים צריכים להאיר תורה ודת ועצות השורש של התורה והדת והעצות של הדור האחרון זה הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי נכנס 13 שנה להיות קבור במערה כדי שיהיה לו את הזכות שמשמיים ירשו לו להגיע שהוא יוכל להגיע לי"ג מידות של רחמים שזה המדרגה של הכתר בראשית מאמר סתום והוא יוכל להעיר לנו, הוא יוכל להעיר לנו, בדורות שלנו, תורה, עצות ודעת, מה נעשה. אבל, אומר רבנו, רבי שמעון בר יוחאי התחיל, הוא היה הראשון שהתחיל לגלות את זה, ולכן גם יום פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי, שזה ל"ג בעומר, של"ג זה סוד גל עיניי והביט הנפלאות מפטורתך, שזה סודות הזוהר, אז זה הלג בעומר, והדבר הנוסף זה גם, ב, מי שרואה בספירת העומר בכל יום ויום, יש איזה ספירות שמכוונים עליהם, למשל היום זה נצח שבנצח, נצח שבנצח זה רבנו שברבנו, רבה, נחמן זה גימטרי הנצח, אז זה נחמן שבנחמן, זאת זה הערת הצדיק האמת, זה תמיד היו אומרים בברסל שביום הזה זה הערת הצדיק האמת. הרבי שמעון בר יוחאי בעצמו נפטר, ההסתלקות שלו הייתה בהוד שבהוד, שזה ביום חמישי שבוע הבא, הוד שבהוד על פי הקבלה זה המקום של הדינים הקשים ביותר זה עומק עומק, עומק הירידות בספירות כשרוצים להגיד עומק, עומק עומק הירידות זה עוד שבעוד זה המקום הכי קשה לתיקון זה נקרא עוד שבעוד אז כל הצדיקים אומרים שהקדוש ברוך הוא סובב שרבי שמעון בר יוחאי ייפטר ביום הזה שזה עוד שבעוד כי זה שיא הירידה הרוחנית ובפתירה שלו רבי שמעון בר יוחאי מעלה את כל הנשמות שבעוד שבעוד מעלה אותם למעלה מתקן אותם ומעלה אותם למעלה לכן הוא נפטר ביום הזה אז אומר רבנו שרבי שמעון בר יוחאי הוא היה הראשון שהייתה לו רשות משמיים להתחיל לגלות את התורה של הדור האחרון את, שזה כל פנימיות התורה שזה בעצם נמצא בראשית, בבחינה של בראשית מאמר סתום אז רבי שמעון בר יוחאי היה הראשון שהייתה לו הרשות לגלות את זה ומאיפה הוא קיבל את הכוח הזה? מפטירת רבי עקיבא הוא הלך לבקר את רבי עקיבא בבית האסורים לפני שהוציא אותו להורג שם רבי עקיבא נתן לו את הכוח הזה בפטירה שלו שסרקו את גופו במסריקות של ברזל של רבי עקיבא וברזל זה סוד השכינה כי זה השכינה זה האימהות הקדושות זה ראשי תיבות בילה רחל זלפה ולאה זה ברזל והוא קיבל על עצמו את כל הדינים של השכינה רבי עקיבא בפטירה הזאת אז הוא נתן את הכוח ואת הזכות לרבי שמעון לגלות את, ה, את כל סודות התורה אבל אומר רבנו עם כל זה עם כל זה עדיין זה בבחינת התגלות ראשונה וכל התגלות רוחנית חייבת לעבור שלבים, זה ככה כמו שאנחנו רואים בחיים שלנו, בכל דבר ודבר צריך להיות בשלבים, אי אפשר לעלות מקומת קרקע לקומה עשירית, אי אפשר לעלות בקפיצה, צריך לעלות מדרגה אחרי מדרגה, אם אין מעלית, מדרגה אחרי מדרגה, כך זה גם ברוחניות, התורה של, של הדור האחרון של הגאולה התחילה להתגלות, התחילה לגאות אצל רבי שמעון בר יוחאי, אבל במשך הדורות כל פעם היה צריך עוד צדיק שיעיר את זה, אחר באמת במשך קרוב לאלף שנה כל הזוהר הקדוש היה נעלם חוץ מאשר יחידים יחידים לא, היה, לא ראו את הזוהר הקדוש קרוב לאלף שנה עד שזה התחיל להתגלות לרבנו ארי ואז משמיים ניתנה רשות לרבנו ארי לעשות עוד שלב גדול בכל הגילוי הזה של התורה של הדור האחרון של הפנימיות וכל זה עדיין במקום רוחני שקשה לכלל עם ישראל לקבל את זה לכן היה צריך עוד שלבים. שלבים של הלבשה והורדה של התורה הזאת כדי שתרד להלכה למעשה לדורות שלנו וזה בתקופת, בתקופת הבעל שם טוב היה שלב גדול מאוד של גילוי של הדבר הזה זה לא רק החסידות עשתה את השלב הזה אלא כמה וכמה כמה וכמה צדיקים היו בדור של הבעל שם טוב שפעלו את הפעולה הזאתי ובש... היה שנה ת״ק בגלל שלא כל כך מכירים את התאריכים העבריים ת״ק זה היה לפני 276 שנה זה בתאריכים העבריים אנחנו נמצאים באלף השישית ות׳ק, מי יודע כמה זה ת׳ק? איזה? חמש מאות. חמש מאות זה בדיוק אמצע האלף השישית. כתוב בספרי הקבלה שהשנת חמש מאות של האלף השישית שבה אנחנו נמצאים זה בדיוק האמצע של היממה כי כל יממה, כל אלף שנה זה יממה אז זה מתחיל בערב כל החמש מאות שנה הראשונים זה האלף והחמש מאות שנה השניים זה כנגד היום אז השנת חמש מאות מתי זה יוצא? בדיוק הגבול בין היום ובין הלילה שזה הנצח אמה שנת ת׳קוף זה הנצח אמה של האלף הזאתי לכן הנצח אמה מתחיל להאיר האור של האלף הזאתי חיו באותו שנה, באותה שנה בת׳קוף חיו כמה וכמה צדיקים שכל התורה של עם ישראל כל מעיינות התורה התחיל מהם הם בעצם המעיינות של התורה של עד, עד ביאת משיח צדקנו אחד זה הבעל שם טוב כנגדו, כנגדו היה הגאון מווילנה שחי גם כן בשנת ת״ק באמצע היה הרמח"ל ותלמידי הרמח"ל ובארץ ישראל היה הרש"ש אז כל, כל הצדיקים האלה חיו, חיו בת״ק ואור החיים הקדוש גם חי באותה שנה אז האור החיים הקדוש, הרש"ש, הבעל שם טוב והגאון מווילנה והרמח"ל ותלמידיו כולם חיו בשנה הזאתי והשנה הזאתי התחילה להאיר אור גדול מאוד אור גדול מאוד של מה שהתחיל רבי שמעון בר יוחאי לגלות התחילה העיר בעולם והשלים את זה בשלמות גדולה מאוד מי שהשלים את זה בשלמות גדולה מאוד זה רבנו רבנו לקח את כל מה שהיה לפניו את מי רבי שמעון והרבנו ארי והבעל שם טוב וכל התורות והלביש את זה שיהיה תורה הלכה למעשה לכל יהודי ויהודי בכל מקום שיהיה עד ביאת משיח צדקנו אז זה מה שרבנו אמר האש שלי תוכד עד ביאת המשיח וממני עד משיח לא יהיה חידוש, כי הרבנו התכוון, בעומק דברי הרבנו זה היה שעכשיו כבר יש את התורה שתאיר לכל נשמות ישראל עד שיבוא משיח צדקנו. אם זה בהבנה, אם זה בדעת, ואם זה בעצות הלכה למעשה. כל יהודי, בכל מקום שבו הוא נמצא. אז זה בעצם זה בעצם התורה של החדרים החשוכים. של החמישים שערי טומאה, של עומק הנפילות, זה רבי שמעון בר יוחאי התחיל בזה ורבנו השלים את זה. הגמרא מספרת ההגמרה מספרת שכשרבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר יצאו מהמערה, אז אמרנו קודם שרבי שמעון בר יוחאי זכה לסוד היות גימל מידות של רחמים. עכשיו הוא כבר צדיק. קודם הוא היה מלאך, עכשיו הוא צדיק האמת. הוא מרחם, הוא יכול להמשיך רחמים לכל מקום, אבל רבי אלעזר עוד לא היה במקום הזה. אומרת הגמרא, רבי אלעזר עדיין שורף. רבי אלעזר שורף, רבי שמעון מרפא. אז הקדוש ברוך הוא אמר, לא אכפת לי שרבי אלעזר ישרוף, יש לו אבא, שאבא שלו ידאג לו. אז זה רבי שמעון. רבי שמעון דאג לרפאות ולתקן את כל מה שעשה רבי אלעזר. ובאמת, מדוע רבי אלעזר עדיין לא זכה למדרגה הזאת? זה אומר הזור הקדוש. זאת אומרת שהמדרגה הזאת של הי"ג למידות של רחמים שנקרא רב חסד זה נקרא בקבלה סוד הזקן הלבן לכן אדם צריך מלבד שאדם צריך גם עבודה רוחנית לזכות לזה אבל גם צריך את הגיל הגיל אבל בהתחלה לאדם יש זקן שחור שזה עדיין עוד לא הגיע לי"ג למידות של רחמים מתי שמתחיל הזקן להלבין אז מצד הטבע של העולם סימן שמתחיל להיות לו ההכנה הדרך להגיע אלא י"ג מידות של רחמים. רבי אלעזר היה צעיר, הוא בחור, היה, רבי שמעון היה אבא. לכן מצד הגיל רבי שמעון כבר יכל להגיע לזה. אבל בהתחלה רבי אלעזר היה לו יותר קשה להגיע למדרגה הזאת. אז מספרת הגמרא מתי זכה רבי אלעזר להגיע למדרגה הזאת והתיישבה דעתו. התיישבה דעתו של רבי אלעזר וזכה גם כן להיות בבחינת, בבחינת רב חסד, י"ג מידות של רחמים. אומרת הגמרא שיום אחד רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר הלכו בדרך וחזו, ראו, ראו את ההוא סבא שרץ לפני כניסת שבת זה היה, ללשון הגמרא ופניה דמאלי דשבתא, זה הכוונה לפני כניסת שבת והסבא הזה החזיק שתי אגודות הדסים ביד, החזיק שתי אגודות הדסים ביד ו... ורץ, שאלו אותו, הם עצרו אותו, אמרו לו סבא לאן אתה רץ? הוא אמר לשבת, אמרו לו למה בשביל אתה צריך את ההדסים? ואמר להם לברך על הריח בשבת אני רוצה לברך בורא מנהל וסמים, או עצב וסמים, רוצה לברך על הריח. שאלו אותו למה, למה יש לך גם, למה יש לך שתי אגודות הדסים? אתה רוצה לברך מספיק באגודה אחת של הדסים. הוא אמר להם אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. לכן אני מחזיק שתי אגודות של הדסים. כך אמר להם ההוא סבא. את הגמרא, אמר רבי שמעון בר יוחאי לרבי אלעזר, ראה כמה חביבים מצוות על ישראל. וית ודעתי דרבי אלעזר עכשיו רבי אלעזר התיישבה דעתו הגיע לרב חסד עכשיו גם הוא עלה למדרגה של רבי שמעון בר יוחאי התיישבה דעתו של רבי אלעזר הכל בסדר זהו כבר הפסיק לשרוף את העולם רבי אלעזר גם התחיל לרחם על העולם הגיע למדרגה הזאת מהסיפור של הסבא הגיע רבי, שימ, רבי אלעזר הגיע למדרגה של רבי שמעון בר יוחאי וית והתיישבה דעתו עליו כך אומרת הגמרא לכאורה צריך קצת להבין יש שאלה יש כמה שאלות, אבל נראה שאלה אחת במה, בסיפור הזה. הגמרא אומרת, חזו ההוא סבא שרץ. כשהגמרא אומרת, ראו את ההוא סבא שרץ, זה בא ללמד אותנו משהו. אם זה היה סתם אדם זקן, שעכשיו סבא שרץ, אז איך היה צריך להיות כתוב? ראו סבא שרץ. סבא, בלשון הגמרא, הכוונה, אדם מבוגר, אדם זקן. אז סבא, ראו אדם זקן שרץ. אבל בגמרא לא כתוב ככה. ראו ההוא סבא. מה זה ההוא סבא? כשכתוב ההוא סבא, מה הכוונה? ההוא זה אומר לנו שראו איזה סבא ידוע. ראו מישהו שמכירים, מישהו מוכר, ההוא סבא זה איזה סבא ידוע. ראו את הסבא הידוע שרץ בכניסת שבת. שואלים, המפרשים שואלים, הראשונים כבר שואלים את השאלה הזאתי. מי זה הסבא הידוע הזה? המילה ההוא אומרת לנו שזה לא סבא אקראי, זה סבא שמכירים אותו. שואלים מי זה הסבא? אומרים התוספות התוספות אומרים תירוץ אחד אבל הם בעצמם מקשים על זה קושייה ובאמת במפרשים יש שתי תירוצים על הדבר הזה יש בהרבה מקומות שההוא סבא זה אליהו הנביא זה כינוי היה לאליהו הנביא אז ראו את אליהו הנביא רץ לפני כניסת שבת אבל יש עוד תירוץ אחד במפרשים יש עוד תירוץ אחד שהסבא הזה לא רק כתוב בגמרא אלא גם כתוב בזוהר הקדוש הזוהר הקדוש כותב בהרבה מקומות שהיה בא סבא ומלבד את רבי שמעון בר יוחאי ואת תלמידיו היה מלמד אותם סודות התורה ובעיקר זה כתוב בפרשת, בזוהר הקדוש פרשת משפטים לכן הפרשת נקראת סבא דה משפטים שם התגלה סודות גדולים מאוד בסבא דה משפטים אז האורים המפרשים של הזוהר שהסבא הזה הסבא הזה זה נשמה גבוהה מאוד שבא מגן עדן ללמד את רבי שמעון בר יוחאי סודות התורה זה הסבא הזה מי זה הנשמה הזאת? אף אחד מהמפרשים של הזוהר לא אומרים. מאיפה יודעים? לא יודעים. נשמה מגן עדן באה ללמד את רבי שמעון בר יוחאי את סודות התורה. בספר חיים אהרן, אז רבנו אומר, אני סבא דה סבין. הסבא הזה שבא ללמד את רבי שמעון בר יוחאי את סודות התורה, אז אני הייתי. ככה אומר רבנו. אז פה עכשיו, על פי זה אפשר להבין את הגמרא, אפשר, אפשר להבין קצת מה היה, היה מלאך הגמרא. חזו ההוא סבא, אז את מי הם ראו? הם ראו את נשמת רבנו. ראו, מתי, מתי הם ראו אותו? לפני כניסת שבת. כניסת שבת זה האלף השביעית. ראו את נשמת רבנו רצה עם שתי אגודות הדסים לפני כניסת שבת, לפני האלף השביעית. כתוב בזוהר הקדוש, רבנו מביא את זה בתורה ב' לכותב מוהר"ן, שסוד ההדסים זה סוד הנשמות של המשיח. אז הם ראו שנשמת רבנו רצה להכניס ריח טוב משתי המשיחים, משיח בן דוד ומשיח בן יוסף, בתוך, בתוך נשמות ישראל. ואז, אז ית ודעתי דרבי אלעזר. אז התיישבה דעתו של רבי אלעזר. מדוע? כי רבי אלעזר ראה, נכון שאנחנו במערה התחלנו לפעול את כל הגאולה, את כל התיקון, את כל הגילוי של התורה, של החדרים החשוכים ביותר, של השאר החמישים. אבל עכשיו צריך להמתין בסבלנות, עד שיבוא רבנו לעולם, שיבוא נשמת רבנו לעולם, והיא תאיר את זה בשלמות, וביחד נפעל את הפעולה הזאת. זה הסוד שהתיישבה דעתו של, של, של רבי אלעזר. ועומק הדבר זה, עומק הדבר זה, שבפנימיות של התורה שגילו לנו הצדיקים רבי שמעון רבי, רבי נוערי, עד רבנו רבנו הוריד את כל זה הלכה למעשה לכל יהודי בכל מקום שבו הוא נמצא שהם גילו לנו את הדרך את העצות ואת הדעת את הדרך ואת העצות ואת הדעת איך אנחנו מסתדרים במקומות כל כך קשים כל כך מבולבלים שאנחנו כל כך מתבלבלים אנחנו לא יודעים איפה אנחנו נמצאים הם העירו לנו את הדרך ואת הדעת למקומות שבו אנחנו נמצאים. וברגע שיש את זה, גם קיבלנו ברוך השם את ההתעוררות של התשובה. עכשיו מקבלים את הדרך, את העצות. מה עלינו לעשות? על ידי זה כל יהודי יכול לחזור בתשובה. עכשיו כל, כל אחד יכול לגלות, לגלות את, את דרכו. אחד הנקודות אחד הנקודות החשובות ביותר זה, יש כמובן בתורה הזאת יש הרבה הרבה בחינות, הרבה, הרבה דברים. להעיר ולדבר ול... מתוך התורה של רבנו אבל אחד הנקודות החשובות זה, זה שרבנו גילה לנו, העיר לנו הרי כל התורה כל התורה זה עשה סור מרע זה התרחקות מעבירות ועשה טוב זה לקיים את המצוות ואת הדברים, את ההנהגות שהצדיקים מגלים לנו הלכה למעשה סור מרע ועשה טוב התורה למעשה זה תורה של עולם העשייה מה זה של עולם העשייה? שהיא אומרת לנו מה לעשות בעולם הזה וזה ודאי האמת של התורה כל הדורות ודאי שזה האמת וזה האמת גם בדור שלנו ודאי זה ודאי שזה האמת שלנו אבל רבנו בא לגלות לנו שיש מציאות יש מדרגה יש מקום שבו אדם יהודי יכול להגיע למקום מסוים שהוא ידע את האמת הוא יראה את האמת הוא יוכל לבוא לחזק אחרים באמת ועם כל זה הוא יהיה כבול באזיקים בסור מרע ועשה טוב זה אחד החידושים של התורה הזאתי, של התורה הזאת שיורדת לחמישים שערי תומה. כי במקום הזה, בגלל עומק הירידה, שכמו שדיברנו קודם, לתוך החדרים החשוכים, יש מצב, יש מציאות, ואנחנו רואים את זה בדור שלנו, הרבה את המציאות הזאת, שהאדם יודע את האמת. מה זה יודע את האמת? יכול לכתוב ספרים ומסכתות בפרקי אמונה, ולחזק אחרים. ברור השם, כל יהודי זה נשמה גדולה, גבוהה, בפרט בדור הזה. הוא יכול ללמד הרבה דברים. ועם כל זה, כשהוא בא לעשות דברים הלכה למעשה, הוא רואה שהכוח שלו הוא כבול, הוא כבול באזיקים. וזה לא חייב להיות בצורה מוחלטת. לכל אחד יש את המקומות שלו שבו הוא כבול באזיקים. הוא יודע, זה האמת. האמת זה לא לכעוס. דוגמה. האמת זה לשמור את העיניים. האמת זה לשמור את המחשבות. אני יודע שזה האמת. אתה רוצה, אני אכתוב לך ספר. אני אביא לך ראיות פשט רמש דרש סוד על האמת הזאת. אני יכול להעביר הרצאות, כל הרצאה לחמש מאות איש, שזה האמת. הוא יוצא החוצה הלכה למעשה, הוא לא יכול לקיים את זה. כל אחד יש לו את הבחינות, את הבחינות, שהוא לא יכול לקיים הלכה למעשה. בפשטות, אילו לא היו הצדיקים באים ומלמדים אותנו מה לעשות ואיך להתנהג בדבר הזה, בפשטות היינו מגיעים מהר מאוד לעצבות דיכאונות וייאוש הכי גדול בעולם. הנה אני רוצה לקיים את זה אני לא יכול אני יודע שזה האמת ואני לא יכול לקיים את זה ואז באמת מהידיעה של האדם מהאמונה שלו האדם היה בסכנה מאוד גדולה מדוע? אני יודע את האמת אבל אני לא יכול לחיות על פיה זה סכנה עצומה ורבנו גילה העיר לנו את הנקודה הזאת שבדור שלנו זה אחת הסכנות הגדולות ביותר עד הבחינה הזאתי שאדם ידע את האמת שאדם ידע את האמת ולא יכול לקיים את האמת הזאתי מדוע? כי אדם יכול להגיע למשבר פנימי בתוכו מאוד מאוד חריף. אני לא, אני לא יכול לעשות את מה שאני יודע. מה, מה התסכול הגדול? לא רק שאני לא יכול בעולם הזה להצליח, אני יודע שזה מחכה לי גיהינום, כי אני לא מצליח לעשות דברים טובים. אז גם אני יש לי גיהינום בעולם הזה, ועכשיו אני גם הולך לגיהינום בעולם הבא. אז כל הבריאה זה גיהינום אחד גדול. מהר מאוד מגיעים למסקנה הזאת ולהרגשה הזאת. בא רבנו וגילה לנו רבנו, רבנו גילה לנו דבר עצום מאוד, זה התורה שיורדת לחמישים שערי טומאה, רבנו גילה לנו כל איפה שאנחנו יכולים לקיים הלכה למעשה בוודאי שאנחנו חייבים לקיים את זה הלכה למעשה, רבנו לא, לא פתר אותנו משום דבר ומשום מצווה, משום אה, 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 עבירה להימנע ממנה הוא לא פתר אותנו, אבל רבנו גילה לנו, אמר לנו תדע לך יהיה מצבים שאתה תהיה אנוס שמה, ורבנו גילה לנו עצה ועבודה גם למקומות שאנחנו אנוסים וזה היסוד הגדול שרבנו כל כך הרבה דיבר וחיזק אותנו שזה נקרא רצונות שגם אם אתה נמצא במקום שבו אתה אנוס אתה לא אנוס מלגלות רצונות. זאת אומרת, אז תגיד במקום שבו אתה נמצא אתה יודע את האמת תדבר עם הקדוש ברוך הוא תעלה את זה לשיחה במחשבה ובדיבור תעלה את זה אני נמצא במקום שמבחינתי אני יודע זה מקום של שקר זה המקום שבו אני נמצא זה מקום של שקר אני לא רוצה להיות בו אם היה לי אפשרות עכשיו, אני, אם היה לי מיליארד דולר, הייתי נותן את המיליארד דולר, קחו את כל המיליארד דולר, רק תפטרו אותי מהמקום הזה. מה עושים? יש לי יהודי שאמר לי כבר חמש שנים, כל יום אני אומר לקדוש ברוך הוא, אם יש לי בחירה בין מיליארד דולר, בין שלפתור אותי מהמקום הזה, קח את המיליארד דולר, רק תפטור אותי מהמקום הזה. זה בן אדם מוכן לוותר על מיליארד דולר, שמגיע לו, הוא יודע שמגיע לו, בדרך, יש לו מיליארד דולר בדרך, הוא מוכן לוותר על זה, רק תפטור אותו מהמקום, מהמקום שבו הוא נמצא. הרבנו אומר לנו, עצם שאדם מוכן לוותר על זה, <coughs> כל ליבו רק רוצה לוותר על זה, והוא רוצה לצאת מהמקום הזה, זה אחד היסודות, אחד היסודות הגדולים שרבנו גילה, גילה לנו. אומר רבי נתן, אל תחשוב שזה פתרון למצוקות, אנשים מצוקתים, הדור שלנו כולם זה מצוקות, אל תחשוב שזה פתרון. רבנו גילה את התורה האמיתית של הדור, זה הדרך האמיתית שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו במצבים שבו אנחנו נמצאים. לכן זה אחת הבחינות, הנקודה הזאת, זה אחת הבחינות שרבנו מאיר לתוך הדור שלנו ומגלה לנו שבדור שלנו יהיה הרבה בלבול דעת, הרבה, הרבה שיגעונות, הרבה אונס, הרבה מצבים של אונס. אל תתייאש מהמצבים של האונס. איפה שאתה אנוס אתה תעשה את ההשתדלות. איפה שאתה אנוס תעלה את זה במחשבה ודיבור לקדוש ברוך הוא, תגיד לקדוש ברוך הוא אני לא רוצה את המקום הזה. באמת אני רוצה להתקרב אליך. רבי נתנן כותב בכמה מקומות בליקוטי הלכות, הוא אומר בכמה מקומות הוא כותב את זה, אדם שלא יעזוב את הרצונות בוודאי יזכה לכל התיקון שלו בעולם הזה. זה לשון מפורשת בליקוטי הלכות בכמה מקומות. צריך לדעת שזה התורה עתיקה סתימה. זה התורה שרבנו העיר למקומות שבהם אנחנו נמצאים. אנחנו רוצים אולי להגיד משהו, ממש כמה מילים, אנחנו רוצים להגיד דברים חשובים. דבר ראשון זה מכיוון שאנחנו רק אומרים עכשיו סקירה כללית, בגלל שהציבור יודע שקצת עסקנו בתקופה האחרונה בכל מה שקשור לרב, אז חשוב לדעת, ברוך השם נעשים פעולות גדולות מאוד מאוד לעזור לרב, ו, וברוך השם הרבה הרבה לפני שלוש, שבועיים וחצי שלושה שבועות התחילה התעוררות בציבור לעזור לרב אז במקרה שהיינו בתוך זה אנחנו רוצים להגיד משהו, עד אותו רגע המצב היה נורא, גם עכשיו המצב לא פשוט אבל היה הרבה הרבה יותר גרוע מהמצב עכשיו, באותו רגע שהציבור התחיל להתעורר וברוך השם אנחנו חייבים להגיד שכזאת התעוררות זה, זה היה ממש מסירות נפש עצומה מצד אנשים, באותו רגע שהציבור התחיל להתעורר ממש ראינו איך שהדברים מתחילים להתהפך לטובה, הדרך עדיין לא פשוטה ולא קלה, יש הרבה הרבה מלחמות, הרבה מלחמות על הדבר הזה אבל כבר צריך לדעת שהמצב ברוך השם השתנה מאוד מאוד לטובה רק אני אגיד דבר אחד פרט אחד בכל המהלך שעד לפני שבוע וחצי הרב היה מקבל אוכל לפי עשייתא דשמיאא של אותו רגע והיו ימים שלא היה עשייתא דשמיאא לקבל אוכל אז שבוע שעבר דיברתי עם הרב גוסמן הוא היה אצלו לפני כמה אפל, שבוע וחצי כשהוא חזר דיברתי איתו הרב גוסמן אמר לי ראיתי את הרב נבהלתי אומר נגעתי לו ביד ככה זה הלשון של הרב גוסמן, אומר נגעתי לו ביד זה היה יד של מת כלומר הייתה קרה לגמרי ו... ויומיים לפני זה הרב לא קיבל אוכל אבל ב... ברוך השם עכשיו זה המצב השתנה מאוד מאוד לטובה בזכות פעילות עצומה זה דבר אבסורד זה, זה דבר כמעט שיגעוני שכל כך הרבה מאמצים הם לא הסכימו אבל לפני שבוע וחצי הגענו להישג משפטי גדול, ומהו? שהתירו להכניס כל יום לרב אוכל. שם זה הישג משפטי, זה לא היה לפני זה, זה הכל היה לפי ההתעוררות של, ה... של איזה כושי שמה בבית הסוהר, אם להכניס לו או לא להכניס לו אוכל. הרב גוסמן אמר לי, שאני הגעתי אליו יומיים הוא לא אכל, כך אמר לי הרב גוסמן. אני הבאתי אוכל כשהכנסתי לא נתנו לי להכניס את האוכל. הוא אומר, כשיצאתי מהרב אמרתי להם, טוב אני רוצה עכשיו להכניס את האוכל אמרו לי לא אין אישור, היום אין אישור להכניס, יום שליש, זה רק יומיים הוא לא קיבל אוכל, מה אדם לא יכול להתקיים יומיים בלי אוכל? זה רק יומיים, לא נתנו לו אישור, הרב גרוסמן אמר לי, הוא אמר אני ממש קיבלתי שיגעון כזה, עזות דקדושה, אמרתי להם אני לא יוצא מהכלא עד שאתם לא מפגישים אותי עכשיו עם מפקד הכלא ואני מכניס את האוכל, עכשיו צריך לדעת, זה לא שם, שמע... הם לא יודעים מה זה רב, מה זה הרב גרוסמן, אין להם שום כבוד, אין להם שום ערך לדבר הזה זה, זה, זה שהוא אמר אני לא אצא מפה, אין להם שום בעיה להכניס אותו לשם מהדודה החדשה. זה כושי, ואין להם שם הרבה שכל. אתה לא רוצה לצאת, אין, יש פה חדר, פנוי, <laughs> אתה תקצר <שיהו> פה. אז <laughs> אמר לי, אמר לי, זה באמת היה סכנה מאוד גדולה. הם רצו לגרש אותו, הוא לא אמר להם אני לא אצא מפה. אבל ברור השם הוא הצליח להכניס לו אוכל. אז רק רוצים, רק אמרנו את זה באופן כללי, לדעת שכתוצאה מהעזרה ש... וההתעוררות של הציבור נעשים כרגע פעולות מאוד מאוד גדולות לשחרר, שנזכה לשחרר את הרב מבית האסורים. Yeah. ו... אבל ברוך השם, כל יום הוא מקבל אוכל. זה... אז זה פלא שמישהו היום שאל אותי, אמר לי, תראה, אבל הרב זהו, הוא רוצה להיות שם. מה, מה גם אם הרב רוצה או לא רוצה, זה לא העניין שלנו. העניין שלנו זה לעזור לרב. מה שיש לו השגות, עבודה, זה, זה העבודה שלו. אנחנו צריכים לעזור לרב, בפרט שהרב אומר, שנ... הוא מבקש שנעזור לו לצאת משם. עכשיו, אז לכן לא צריך לחשוב, כי היו אנשים שטענו, הרב משיג הרבה השגות בבית סוהר. בסדר, אז, אז אם הוא רוצה שיישאר, אבל אנחנו חייבים לעשות את הכל כדי לעזור לו לצאת משם. זה, זה דבר פשוט הדבר הזה, שזה מוטל עלינו. אז רק החשוב הוא, שכל מי שנרתם, אם בתפילה, אם בעזרה, שידע. שזה פעל ופועל מאוד מאוד הדברים האלה. זה מה שאנחנו הרגשנו לכל אורך הדרך שהציבור גם ברוחניות וגם בפשטות בממון מאוד מאוד עזר בכל הדברים האלה. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אני רוצה לספר משהו לפני כמה ימים, לפני כמה שבועות, הגיע אליי <coughs> יהודי שאני מכיר אותו מאוד טוב, משפחה מאוד מאוד חשובה, ומשפחה של למעלה מעשרה נפשות, אני לא זוכר 12-13 נפשות והם עומדים לחתן את הבן שלהם ממש בקרוב ואין להם שקל אחד, ממש שקל, כפשוטו. אנחנו מכירים את כל המקרה הזה מקרוב. היום האימא של החתן דיברה עם אשתי, אז היא אמרה לה, אמרה לה בלשון הזאת, לקנות את הבגד הכי פשוט לחתונה, לא מדברים לא על דירה ולא מדברים על מוצרים, לקנות בגד, היא אמרה לה אפילו לקנות חולצה לחתונה, אין לנו, אין לנו כסף. הכל ריק. לכן אנחנו פונים ממש בקריאה ובבקשה כל מי שיכול להירתם ולעזור להכנסת כלה תבוא עליו הברכה אנחנו רואים איזה מצווה מאוד גדולה ממש מצווה של הכנסת כלה מאוד, מאוד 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 גדולה כל מה שנותנים כל שקל שנותנים אני, אנחנו אחראים זה מגיע ישירות למשפחה לצורכי החתונה אין פה לא מתווכים בדרך לא ממ... כל מיני משתדלים, מה שנותנים מגיע למשפחה, זה עוד כמה שבועות החתונה ואנחנו מאוד מקווים <coughs> אנחנו מאוד מקווים שאפילו כבר הלילה אם אני מגיע אני כבר נותן להם כסף, שרק שידעו שהם יכולים לקנות חולצה, זה היום, היא ממש, האישה, האימא אמרה, אמרה לאשתי, אני, חולצה, חולצה לחתן, אני לא יודעת מאיפה ללכת לקנות לו, זה המצב וכל מי שיכול לעזור בזה תבוא עליו בברכה